לפני כמה חודשים זה נהפך למין גן ארכיאולוגי קטן, אז אתם מוזמנים לבקר. כתף הינום. נכון, קברי כתף הינום. אני מתחיל ללכת עם כיוון השעון, ואני לא נוגע בכל הנקודות, רק בנקודות חשובות לי. אני הולך ימינה, אפשר כבר לראות את חומות העיר העתיקה, ובינינו לבין חומות העיר העתיקה יש את בריכת הסולטן שנמצאת בתוך גיא בן הינום. גיא בן הינום זה גיא ארוך שמתחיל מאזור כיכר פריז, ליד בית ראש הממשלה, עושה איזה כמה עיקולים בדרך, פה אנחנו רואים חלק ממנו, ואחר כך בסופו של דבר הוא מתחבר ממזרח, במזרח לנחל קדרון. אפשר לראות כמובן את מגדל דוד, שליד מגדל דוד נמצא שער יפו. עכשיו חשוב לי שתכירו גם את השם הערבי של שער יפו, שהוא באבל חליל. באבל חליל זה אומר שער חברון, והסיבה היא מאוד פשוטה, כי משער יפו אפשר לצאת גם לכיוון מערב ולהגיע ליפו, אבל גם אפשר לנסוע דרומה לכיוון בית לחם וחברון, ואתם יכולים לראות הדרך שמתחתנו, זה בעצם דרך חברון שעוברת ממש ליד שכונת אבוטור. אני ממשיך עוד ימינה, באמת אני לא נוגע בכל הדברים, מצד מלפנינו פחות או יותר צפון מזרח הר ציון, של בראשו נמצאת כנסיית הדור מציון. אני ממשיך עוד ימינה בקו רכס יותר רחוק, כבר אפשר לראות את הר הזיתים, שאת הקברים, את התפרוסת של הקברים אפשר לראות את כל הגוש הלבן הזה של הר הזיתים, ובמרומי הר הזיתים אפשר לראות את מלון שבע הקשתות, או איך שקראו לו בעבר מלון אינטרקונטיננטל, ובראש הר הזיתים נמצאת גם כנסיית העלייה הרוסית. זה לא בגלל העלייה הרוסית בשנות ה-90, כמו שהרבה אנשים חושבים, לא. זה כנסייה של עליית ישוע השמיימה ששייכת לעדה הרוסית. אני ממשיך עוד ימינה, אפשר לראות מין הר טיפה יותר נמוך, שהוא בעצם של הר הזיתים, שיש לו חורשה בפסגה שלו, ולכיוון שלנו יש עוד הרבה בתים נמוכי קומה, אז ההר הזה מכונה הר המשחית, והכפר ששפוך עליו בכיוון שלנו זה סילואן, שבראשו גם נמצא כפר ראס אל עמוד. ההתיישבות היהודית בהר הזיתים נמצאת שם באזור הזה במרומי הר המשחית. עכשיו תשימו לב שבינינו לבין הר המשחית, פה למטה נמצא כביש דרך חברון. אפשר לראות מלון, ממש עבר לכביש 150 מטר, מלון ציון. ממש. עכשיו, יש שם דגלים, בדיוק. מר ציון נמשך עוד צפון. אמיתו של דבר, בעבר הוא היה בית חולים מלאי עיניים, מסדר סנט ג'ון. הוא היה כל כך מבוקש, בשנת המאה ה-20, שהוא התפרס גם מעבר לכביש, והבית שנמצא מעבר לעץ מצד שם, זה המשך בעצם שנסדר של כנסיית, של בית החולים לחולי עיניים, שם זה היו מרפאות ומגורים ודברים כאלה. ב-1948 הוא הפסיק לתפקד כבית חולים לחולי עיניים, תקופה מסוימת הוא שימש גם כישיבת נתיב מאיר, מי שלא מכיר, כמה גלגולים, היה כאן גם איזשהו מוצב צהלי, ובסופו של דבר הוא הגיע להיות מלון. אני מדלג על הרבה דברים, אני ממשיך ימינה על קו אופק רחוק, על רכס רחוק יחסית, אפשר לראות את גדר ההפרדה, ששם זה חומת ההפרדה. אני ממשיך עוד ימינה, ואפשר לראות מתחתנו מין משולש כזה, איפה שהאוטובוס עכשיו עובר, מעבר לכביש. 200 מטר, יש מין מש כזה, בניין לא גמור, עליו נדבר בהמשך, זה הבית של שלמה באום. שלמה באום היה הגן של אריק שרון ביחידת המאה ואחת, ומשנות ה-50, זמן העיר החצויה, זה היה ביתו, ועד היום זה הבית של משפחת באום. נדבר עליו בהמשך. המשולש הזה, הקרוב? הקרוב, כן, מיד אחרי האוטובוס הסגול. האוטובוס עם הסגול זה הבית של שלמה באום. יש עליו אנטנה כזאת, כן, משהו. זה הקצה של אבוטור, בהחלט. הבית של שלמה באום זה בעצם הצפוני של אבוטור. אני ממשיך עוד ימינה, על אבוטור אני אדבר עוד הרבה, אז בואו נעזוב את זה כרגע. סליחה, אני עובר עכשיו לשם. מה זה הגג הצרכם המוצר? כל כך להתאר. שכתוב עליו. שנמצא על דרך חברון. אני ממשיך ימינה, ממש ולנו 200 מטר, יש בניין לבן, מלונות יחסית קטנים, מעבר לכביש, 200 מטר מאיתנו. זה בית המדפיס הממשלתי הישן, לא להתבלבל, זה בית המדפיס בזמן המנדט הבריטי. היום יש בית מדפיס חדש,
בערך קילומטר מפה, רחוב מרים החשמונאית. אבל זה בית המדפיס מימי המנדט הבריטי, בית המדפיס הישן. אני רץ עוד טיפה ימינה ורחוק מאיתנו יש צמד מגדלים. צמד המגדלים האלו זה צמד מגדלים יחסית חדש בקצה שכונת ארנונה. עכשיו למה חשוב לי שתראו את צמד המגדלים? קודם כל תשימו לב שגם בירושלים התחילו להרים מגדלים לגובה. אבל חוץ מזה, זה המשכה של דרך חברון. שוב, תבינו פחות או יותר את הכיוון. דן בוטיק על דרך חברון וגם הבניינים הרחוקים יותר נמצאים על דרך חברון. אני ממשיך עוד ימינה, קו רכס אחרון ויותר, אפשר לראות כבר את קצה של שכונת גילו. שכונה שנבנתה כמובן אחרי 67, כי גילו הייתה שטח ירדני עד 67. אני ממשיך עוד ימינה, המלון החדש נמצא בערך חצי קילומטר מאיתנו, 500 מטר מאיתנו, מעבר לתחנת הרכבת. מלון אוריינט, מלון חדש ויחסית מבואר בקצה שכונת המושבה הגרמנית. בינינו לבין אוריינט יש את תחנת הרכבת הישנה, נחנכה ב-1892, נסגרה ב-1998, כל האנשים שרצו לעלות לירושלים זוכרים. אוריינט זה הקרוב, כן, הגדול, מעבר לתחנת הרכבת. זה מלון בין שנה פחות או יותר, שנה, שנתיים. אני רץ מהר ולא נוגע בכל הנקודות. יש כאן בניין יחסית גדול וכל מה שמימינו זה בעצם שכונת תלביה. שכונת תלביה הייתה שכונה מעורבת עד 1948. אחד האנשים החשובים שהיה גר בשכונת תלביה והמפורסם זה משפחת מס. דני מס, מפקד על המידי, ואביו רובן מס שיש לו את הוצאת הספרים, בעצם היו קשורים היטב לשכונה הזאת. אני ממשיך עוד טיפה ימינה, אפשר כבר לראות את הקצה של מלון ענבר שכרגע בהרחבות. מלון ענבר, מלון יוקרתי, ומי שלא מכיר, או מי שלא יודע, האמריקאים בשלב מסוים שעשו ברוגז עם קינג דיוויד, אז הם עברו כקונטרה או כנקמה לענבר לכמה זמן, היום כבר הם חזרו לקינג דיוויד. תודה. עוד אחד. שלא יעוף, אני יורד למטה עוד רגע. היה שם איזה קטע שקינג דיוויד העדיף, נדמה לי, שוב, אל תיקח אותי בפרטים, איזה מלך, זאת אומרת מלך ספרד הגיע, וקינג דיוויד העדיף לארח את מלך ספרד ולא את שרת החוץ האמריקאית. את הפרטים תבדוק, אני לא זוכר בדיוק את הפרטים, והם הענישו אותו על הסיפור הזה. עושים את הקטע מתחת לקשת. אוקיי, זה פטנטים יש כאן, אוקיי, את זה רק תיקח. וואה, איזה תסבוכות יש פה. שומעים אותי? כן, מצוין. אני סוגר את התצפית הזאת עם מלון קינג דיוויד, המלון החום שנמצא בקצה של הכנסייה הסקוטית, המלון החום, או כמו שירושלים קוראים לו, מלון המלך קינג דיוויד. עכשיו, קצת על המקום הזה, על גבעת התנ״ך. גבעת התנ״ך, מקור שמה, מי שלא קרא בוואטסאפ ששלחתי, כנראה קשור ליוזמה להקים פה את בית התנ״ך העולמי. בשנות ה-60 וה-70 הייתה יוזמה להקים כאן את בית התנ״ך העולמי, יוזמה של החברה לחקר המקרא, ואפילו הייתה כאן, היה כאן טקס גדול ב-1970, שנכח בו דוד בן גוריון ובכבודו ובעצמו, שפה ייבנה בית התנ״ך העולמי, אבל אתם רואים, אין בית תנ״ך עולמי, אבל כנראה זה מה שהוריש לנו את השם של גבעת התנ״ך. הדבר המעניין הנוסף שיש על גבעת התנ״ך, שהיא נמצאת על קו פרשת המים. זאת אומרת, מים או גשם שיורד ממזרח לנו, נשפך לאזור גיא בן הינום, מתחבר לנחל קדרון, ובסופו של דבר נשפך לים המלח לכיוון מזרח. לעומת זה, גשם שירד לנו מצד מערב, באזור תחנת הרכבת, שנמצאת 50 מטר מאיתנו, יגרר או ינגר לעמק רפאים, נחל רפאים, נחל סורק, ובסופו של דבר שפך מערבה לכיוון הים התיכון. אז אנחנו נמצאים על קו פרשת המים. קו פרשת המים עובר על שכונת אבו תור, סמוך לדרך חברון, כי הרי דרך חברון היא דרך קדומה והגיוני מאוד שהיא תסלל על קו פרשת המים. אז סמוך לדרך חברון עובר קו פרשת המים, עובר דרכנו, ממשיך לכיוון קרן היסוד, מי שמכיר, עולה לכיוון קינג ג'ורג', וקינג ג'ורג' הוא המשך קו פרשת המים, שוב, מזרח. המשך הלובים, ישורון, רסטיבון, יפה. כל הדברים הכי שווים בירושלים זה קו פרשת המים. בדיוק, אז קו פרשת המים נמצאים גם המוסדות החשובים, כמו שניר אמר, רטיסבון, ישורון וכו', המוסדות הלאומיים. עד כאן הקדמה קצרה,
אתה רוצה להגיד משהו? לא, הכנסת משנה, אני לא מדבר. גם, בסדר. חבר'ה, זה רק הקדמה, אז אני לא רוצה להתעכב יותר מדי. המרכז שלי זה באמת תולדות אבו תור. אנחנו יורדים למטה, עוברים את הרמזור ועוצרים ברחוב עין רוגל בתחילתו. אחרי זה, שמרתי לך את זה. יופי, תודה. אנחנו נכנסנו עכשיו לרחוב עין רוגל, כאשר הרחוב שיורד למטה זה רחוב המפקד. המפקד זהו מיכאל פייקס. המגד של רחוב המפקד שנמצא פה מצד שמאל שלכם, זה על שם מיכאל פייקס, מגד בחטיבה הירושלמית שנהרג בקרב העקוב מדם במלחמת ששת הימים, ועליו נדבר בסוף הסיור. אבל עצרתי פה לא לדבר על היסטוריה, אלא לדבר דווקא על דברים אישיים, אנושיים. אז תשימו לב לשני בתים חשובים שיש כאן סיפורים מרתקים של אנשים שגרו בהם. אז הבניין הזה, אתם יכולים לראות מצד ימין, בניין יחסית ישן. דרך אגב, תשכללו גם את הראייה שלכם להבחין בין בניין ישן לבניין לא ישן. הבניין הזה הוא נבנה בתחילת המאה ה-20. לעומת זה, הבניין הזה רואים שהוא בניין חדש, וגם דן בוטיק הוא חדש. והבניין הזה הוא בעין רוגל 4, ומי שגר פה זה יהושע ושרה ברוכי. עוד רגע נדבר עליה, מי שהיה מוכתר טירת צבי, שיש לו סיפור חיים מאוד מעניין. והבן אדם השני זה שלמה באום שהזכרתי אותו, אפשר לראות את הגג הלא גמור שלו, המשולש הזה שם. אז נתחיל עם שלמה באום. שלמה באום היה הסגן של אריק שרון ביחידת ה-101, ובשנות ה-50 הוא התאהב בחורבה הזאת, מקום שכמעט אף אחד לא רצה לגור, כמובן שרק הייתה את הקומה התחתית. והוא התיישב במקום הזה והוא מספר ששתי מכוניות בסך הכל עברו פה ביום. כל טוב, הכל רק אני... המכונית של תנובה והמסעית של הלחם. זה מי שעבר פה בסך הכל. הוא התאהב והתחיל לגור פה במקום הזה. סיפור, אמרתי, לנסות לא לחסום את התנועה. אחד מהסיפורים המצחיקים ששלמה באום מספר, שיום אחד הוא שומע דפיקות מכיוון מזרח של הבית שלו. והוא לא הבין מה זה, אנחנו מדברים על תקופת העיר החצויה, תקופת הקו העירוני, והוא אמר רק רגע, אולי זה ערבים שהשאירו פה אוצר עוד ב-48, וזה קרה הרבה פעמים שערבים השאירו כל מיני אוצרות וחזרו לנסות למצוא אותם. אז הוא אמר רק רגע, אולי חופרים לי בחצר וימצאו אוצר, ואם אוצר אז רק רגע, אני בעל הבית, מגיע לי חלק מהאוצר. והוא יורד למטה ופתאום מגלה ערבים שעלו מכיוון ירדן לכיוון הבית שלו, ולא חופרים ולא מנסים למצוא אוצר, אלא פשוט קורטים עצים בסביבת הבית שלו, והוא נורא התעצבן על החבר'ה שחצו את הגבול ובסך הכל קורטים בתים. עצים. קורטים עצים, סליחה. קורטים עצים. והוא החליט ללמד אותם לקח, אבל הוא לא רצה לראות, כי ביקשו ממנו לא לעשות כאן בעיות יותר מדי. בכל אופן הוא יחידת ה-101. אז הוא חזר הביתה ולקח מטטה. ואז הוא חזר עם המטטה לחבר'ה שקרטו את העצים, וצעק להם hands up, זאת אומרת ידיים למעלה, וחיוור לעברה מטטה. עכשיו, הוא מספר שהם לא הבינו מאיפה זה נפל עליהם, פתאום בן אדם באמצע הלילה מחבר להם מטטה וצועק עליהם ידיים למעלה, ואז הוא התחיל לצחוק, צחוק מאוד רציני, והרגליים שלהם התחילו לראות, ואז הוא אמר להם, דיר בלק, אתם עוברים פעם, עוד פעם את הגבול ונכנסים לחצר שלי, וככה הלכה לשמועה על איזשהו שד שגר פה, השד מאבו תור, ואז מאז אותו סיפור אף אחד לא העיז להתקרב לבית שלו. שלמה באום בהמשך היה גם חבר בנאמני הר הבית, והוא נפטר לפני כ-20 שנה, אבל המשפחה שלו עדיין מתגוררת בבניין הזה. אתם שואלים את עצמכם למה הגג הזה לא גמור, אז משפחת באום רצתה לבנות עוד קומה, ואז הודיעו להם שאין להם אישורים לעניין הזה, וככה העסק נתקע, כי הם לא קיבלו אישורים, לא לפה ולא לשם, ויש לנו איזשהו שאריות מהיוזמה שלהם לבנות עוד קומה. יש איזה סיפור קצת מכיוון אחר על באום. ש? הוא היה הסגן של אריק שרון, אז בין היתר כשהוא, אני לא יודע איפה. תצעק רק, חזק. בין היתר כאשר הוא ראיין אנשים חדשים שבאו אליו שם, אז באו איזה שני חבר'ה צעירים, אמרו, תשמעו, עד גבול של 30 קילומטר אנחנו יכולים לעשות בלי בעיות. אמרו, לא, אצלנו זה מעל 35, ביציאה החוץ הם פוגשים את אריק שרון, אומרים לו, הוא לא קיבל אותנו, אמר, כשהוא יעשה את ה-30 קילומטר, אז אתם גם תעשו את ה-35. אז באו מור הרבה צלצולים קצת. אוקיי, עכשיו הבן אדם השני שאני רוצה לספר עליו זה משפחת יהושע ושרה ברוכי. יהושע ברוכי, איש מאוד מעניין. ברוכי? ברוכי. ברוכי.
לא אין ספק. יהושע ברוכי, עם יוד, זה תרגום. יהושע ברוכי, איש שהתגנב לארץ בשנות ה-30 כבן אדם שרוצה לצפות במכבייה, וזה כמובן היה מין תעלול כזה לעלות לארץ. התחתן עם אישה בשם שרה שטיינהאוז, והתגורר, עבר לגור בקיבוץ טירת צבי, והפך למוכתר של טירת צבי. צריך להבין שישוע ברוך היה חסיד בויאן, זאת אומרת לבוש שחור, מכף רגל ועד ראש, והוא המוכתר של טירת צבי, והוא היה מאוד מאוד מוכשר, דובר ערבית, ונהפך למוכתר של המוכתרים של אזור בית שאן. והוא ניהל את קניית הקרקעות באזור בית שאן. בטמפלרים. בשנות ה-40, לא, אני מדבר על שנות ה-40, הרבה אחרי. בשנות ה-40 הוא קנה קרקעות באזור בית שאן, ואז הוועד הערבי העליון, הוציא חוזה על כל האנשים שהתחילו למכור קרקעות ולקנות קרקעות. וככה יום אחד המתווך בעסקאות מצא את מותו, ואחרי זמן מסוים המוכר הערבי של הקרקעות גם מצא את מותו, ואז אמרו ליהושע ברוכי, תשמע, אתה הבא בתור, ואכן הוא היה כבר על הכוונת ופעמיים ניסו להתנקש בחייו. בשלב הזה הוא היה הבין שהוא צריך לעזוב את הארץ, והוא עזב את הארץ כאשר הוא השאיר את אשתו עם 4 ילדים. והלך לפעילות ציונית למען העקורים באירופה, למחנות העקורים, שם הוא עשה פעילות מאוד מאוד מבורכת, ואשתו טיפלה בארבעת הילדים שלהם. הגיעה מלחמת העצמאות, הגיס של יהושע ברוכי נהרג במלחמה, במלחמת העצמאות, וחודשים לא רבים אחר כך, גם אחותו של יהושע ברוכי נפטרה מסרטן במהלך המלחמה. וככה... נכון, שזה בעצם אחות של יהושע ברוכי. וככה נוצר לנו מצב של 4 יתומים מאב ובאם, ושרה, אשתו של יהושע, לא התבלבלה והכניסה 4 ילדים לביתה, ככה שבבת אחת נוצרה משפחה 8 ילדים, משפחת ברוכי המקורית ומשפחת תמרי. ודרך אגב, האחיין שלהם נמצא פה, האחיין של ברוכי נמצא פה, איפה הוא? יונה כץ? הנה, הוא נמצא פה, אחר כך תשאלו אותו, הוא אמר שהוא זוכר את הבית הזה, איך הם ביקרו פה. לימים בשנות ה-50 עברו לגור פה יהושע ושרה, התגוררו פה עד שנות ה-60, כאשר יהושע ברוכי היה מטפל בכל המטעים של הרכוש הנטוש. אחר כך הם עזבו את אבו תור, הוא הפך גם מתישהו ליושב ראש המועצה הדתית בירושלים, איש מאוד מאוד מעניין. אני שולח עכשיו בוואטסאפ קישור לסרט על יהושע ברוכי ועל חייו שנוצר לפני מספר שנים, ואנחנו ממשיכים קדימה לבית מיכה לתצפית נוספת. רגע, והיום היא... הופיעה במקום שנקרא בית מיכה. הבית הוא חדש, וכמובן התצפית החדשה היא פחות או יותר בת שנה או שנתיים, משהו כזה. ולפני שאני אעשה פה תצפית ואני אתחיל לדבר על היסטוריה של אבו תור, כמה מילים על בית מיכה. ארגון מיכה, הראשי תיבות שלו זה מחנכי ילדים חירשים אילמים. והארגון הזה הוקם בשנות ה-50 על ידי בן אדם, בעל חזון, שכדי לטפל בחרשים ואילמים, צריך לטפל בהם כשהם ילדים. ממש, בגילאים הכי נמוכים, לתת להם מיומנויות, להצמיד להם מכשירים, וככה הם יוכלו להשתלב בחברה באופן רגיל. וזה היה חזון די פורץ דרך בשנות ה-50, ובית מיכה התפרס וגדל וגדל וגדל, ופה הוקם בית מיכה ירושלים. כאשר הוא משמש גם את האוכלוסייה היהודית מצד מערב וגם את האוכלוסייה הערבית מצד מזרח, ושתבינו, מעבר לעצים האלו פחות או יותר מתחיל מזרח ירושלים. קו הגבול עד 1967 הלך מצפון לדרום, כאשר הוא חוצה את שכונת אבו תור ברחוב הסאל שנעבור דרכו, וממשיך שמאלה ועולה לכיוון הר ציון, ככה ש 200 מטר מאיתנו פחות או יותר היה כבר הצד הירדני, ועד היום זה מזרח ירושלים, והבניין הזה משרת גם את הילדים הערבים כשהיה שמיעה והדיבור, וגם את היהודים. זה פחות או יותר על בית מיכה. ועכשיו אני רוצה לעשות תצפית קצרה, אז אם אפשר קצת לפתוח או לראות, אני עושה מהר כי את הרוב כבר ראינו. אני מתחיל מצד שמאל מהר, אפשר לראות את קינג דיוויד, הבניין החום הגדול, מצד שמאל שלו אפשר לראות את ימקה, YMCA, מצד ימין ל-YMCA אפשר לראות את הבניין הלבן עם האנטנה הבודדת עליו, זה הבניין שבקצה רחוב בן יהודה, מגדל העיר. בינינו לבין קינג דיוויד אפשר לראות את הבתים של ימין משה,
שנבנתה בשנות ה-90 של המאה ה-19, ואפשר לראות גם את תחנת הרוח, שהיא ששייכת למשכנות שאננים, שנבנתה בכלל ב-1860. שם נמצאת השכונה הראשונה מחוץ לחומות, שנבנו על ידי היהודים, תזכרו את זה בבקשה, כי אנחנו נדבר על עוד התיישבויות. אפשר לראות את גיא בן הינום ואת בריכת הסולטן מתחתנו, מולנו ממש הר ציון עם הדור מציון. אני ממשיך עוד ימינה, בקו האופק אפשר לראות את המגדל של הר הצופים, בניין בודד עם אנטנה עליו ומוקף בבנייני האוניברסיטה. המגדל הזה הוא מגדל חדש, זאת אומרת, האוניברסיטה העברית נחנכה ב-1925. במהלך ימי המנדט הבריטי עלו לשם סטודנטים ולמדו, בימי הקו העירוני זו הייתה מובלעת, שעלו אליה פעם בשבועיים להחליף את השומרים. חיילים בתחפושת של שוטרים עלו להגן על ההר הזה שהיה מובלעת ישראלית, ואחרי 67 חידשו את הפעילות האקדמית והוסיפו עוד בניין, כמובן את המגדל הזה. אני ממשיך עוד ימינה, סליחה, אפשר לראות את כיפת הזהב, את הקצה של כיפת הזהב אפשר לראות בין העצים שעל הר הבית, קצת משמאל למגדל של הר הצופים. אפשר גם לראות את מסגד אל-אקצא, זה הכיפה השחורה, וקצת מעבר לכיפה השחורה אפשר לראות כבר גם את הכנסייה המורמונית. את האוניברסיטה המורמונית, סליחה, האוניברסיטה המורמונית, הבניין עם הקשתות. אני חוזר לקו רכס ומתחיל ללכת ימינה. אפשר לראות חורשה שבקצה של המגדל לבן עם נקודה שחורה כזאת, זה אוגוסטה ויקטוריה. ואם נמשיך עוד ימינה, אז אפשר לראות שוב את כנסיית העלייה, שנראית כמו חללית כזאת עם שפיץ שחור וסילואן. אוקיי, זה פחות או יותר תצפית שלנו גדול, אני לא רוצה להתעכב עליה יותר. ועכשיו אני צריך שתלכו אחורה, כי אני הולך לדבר על מפות. עוד... לא, לא עכשיו, לא אחר כך. מפות, עוד רגע. עוד רגע, נכון. מי שיכול לפתוח את הוואטסאפ, אני הולך עוד רגע לחלק לכם מפה של קונרד שיק, אבל עכשיו הגענו לקטע ההיסטורי. עכשיו, אני מבקש מכולם, לפני שאני מתחיל את הקטע ההיסטורי, לזכור דבר אחד, שלא תתבלבלו. אני רוצה לבנות פה שלד שילווה אותי לאורך כל הסיור שצריך להיות צרוב בראש. אבו תור התחילה להיבנות באופן אינטנסיבי בסוף המאה ה-19. כי יציאה מהחומות, יציאה הערבית מהחומות, והיא נבנתה על ההר. באותם שנים של שנות ה-80 של המאה ה-19 התחילה גם התיישבות יהודית על ההר הזה. התיישבות יהודית שנקראת בית יוסף, ושכונת בית יוסף היהודית הייתה מצד מזרח. נא לזכור את הדבר הזה, אני אעמיק בזה עוד הרבה, אני רוצה פשוט שישב לכם השלד בראש. ההתיישבות הזאת לא כל כך הולכת, בית יוסף, בשנות המנדט הבריטי, במהלך שנות המנדט הבריטי, בגלל מאורעות תרפ"ט כנראה, ההתיישבות היהודית ננטשת, וכל ההר הגדול הזה הופך להתיישבות ערבית. בגדול, זה נכון שיהודים גרו פה, אבל כל ההר הופך להתיישבות ערבית. ב-1948, במהלך מלחמת העצמאות, ההגנה כובשת את החצי המערבי. זאת אומרת, כל החצי של שכונת אבו תור הזה, שהוא במערב ההר, הפך להיות בשליטה ישראלית. לעומת זה, הצד המזרחי שרחוק מאיתנו, הפך להיות בשליטת ירדן, וככה במשך 19 שנים. שכונת אבו תור, או הר אבו תור, מחולק לשתיים. ישראלי בצד מערב ומזרחי וירדני בצד מזרח. בשנת 1967 היה קרב מאוד קשה של החטיבה הירושלמית, שגם השתלטו על החלק המזרחי, ומאז כל הר אבו תור הוא חלק מירושלים. זה השלד, ועכשיו אני מתחיל להיכנס פנימה לאט לאט. כשאנחנו מסתכלים על המקום הזה, אנחנו יכולים לראות את גיא בן הינום. עכשיו, כשאני רוצה לחקור התיישבות בעבר הקדום, ואני רוצה לדעת איפה נגמרה ירושלים. איפה נגמרה ירושלים בימי הבית הראשון או בימי הבית השני? אז מה אני מחפש? דבר ראשון, אני מחפש חומות. חומות זה דבר ראשון שיגדיר לי פחות או יותר. אבל יש עוד שיטה לדעת פחות או יותר איפה נגמרת העיר, וזה באמצעות הנגטיב. זאת אומרת, באמצעות הקברים. אם אני מוצא קברים, אז אני יודע ששם כבר ירושלים לא נמצאת. כי בדרך כלל העיר נתקעה, ואז מעבר לזה, זה הקברים. ואכן, אנחנו נמצאים על הנקרופוליס של ירושלים. תשימו, אני לא צוחק, קברי כתף הינום שהראיתי לכם מקודם זה חלק מהנקרופוליס, מעיר המתים, וכל מה שמתחתנו זה מלא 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 קברים, מימי בית ראשון, מימי בית שני, וגם קצת מהתקופה הביזנטית. לפני כמה שנים הכניס אותי הבן אדם בבית החדש שם, ובתוך הבית עצמו יש לו מערות קבורה. מערות קבורה מבית בית שני, הוא ראה לי, הוא שמר עליהם, וככה אתה יכול, הוא מסתובב בסלון והוא רואה מערות קבורה מבית בית שני. בתוך הווילה.
בתור, לא הראשונה, השנייה. אני לא זוכר אם הראשונה, השנייה, הוא הראה לי, הוא הכניס אותי פנימה, אמרתי, תראה לי. הוא שמרתי את זה, שמתי זכוכית, הנה כוחים של מערות מימי בית שני. עכשיו, אם תרדו למטה לכיוון גיא בנינו, כל הירידה לכיוון, לכיוון צפון מלאה בקברים. ככה שאנחנו נמצאים על הנקרופוליס של ירושלים. וזה בעצם מסמל את הגבול, זאת אומרת, ירושלים נמצאת שם, ואנחנו נמצאים על הנקרופוליס. אם תפתחו את הוואטסאפ, אז אנחנו לא רק נמצאים בין העיר הבנויה לעיר המתים, אז תפתחו את את הוואטסאפ, שלחתי לכם שלמעשה אנחנו נמצאים סמוך מאוד גם. שלחתי, מי שלא יצטרף זה בעיה אחרת. שם הפת של כל אותו. לא, שלחתי את הציטוט מיהושע. תמשיכי עוד, כתוב ועלה הגבול. שלחתי ציטוט. אתה צריך מישהו להקריא, אני מוכנה. אני אקריא. אוקיי, אז שלחתי לכם את הציטוט מספר יהושע, ועלה הגבול גיא בן הינום אל כתף היבוסי, מנגב היא ירושלים, ועלה הגבול אל ראש ההר אשר על פני גיא הינום, וימה אשר בקצה עמק רפאים צפונה. עכשיו, זה התיאור פחות או יותר של הגבול יוצא מאזור גיא בן הינום למטה, נוגע בעיר דוד שמתחתנו, ואיפה שהוא הולך ימה. זה הגבול בין יהודה שמאחוריכם לשבט בנימין שבצפון. אנחנו נמצאים פחות או יותר על הגבול. האם הגבול עבר ממש בעמק מתחתנו, או שעבר על ההר, מפרשים על מפרשים מתווכחים פה, אבל פחות או יותר זה הכיוון שלו. אז אם אנחנו חוזרים אחורה בזמן בפני 3,500 שנה, אנחנו נמצאים על קו הגבול בין שבט בנימין לשבט יהודה. אני ממשיך הלאה, וכמו שאמרתי, בימי בית ראשון ירושלים נמצאת פה, וכאן נמצא הנקרופוליס, עיר המתים של ירושלים. בימי בית שני אין התרחבות של ירושלים פה, ועדיין ממשיכים לקבור פה, ובמקום הזה נקבר בן אדם חשוב בשם חנניה כהן גדול. לפי התיאור של יוסף בן מתתיהו, אני אשלח לכם אחר כך אולי את הציטוט, הוא מתאר את המצור של טיטוס סביב ירושלים, אז המצור עבר פחות או יותר באזור שאנחנו נמצאים, כאן הוא בנה את המצור שלו, ויוסף בן מתתיהו נותן נקודות ציון איפה טיטוס הקיף את ירושלים והקים את המצור, ואחד המקומות באזור הזה הוא אומר שהמצור שהוא בנה עובר ליד קבר של חנניה כהן גדול. זאת אומרת, כאן היה פחות או יותר, פלוס מינוס, קבורתו של... זה בימי בית שני. זה בימי בית שני. מה זה? מה זה? סליחה, הפסקתם לשמוע אותי? אז הייתה חומה דייק? כנראה, כן, מין חומה דייק שהקיפה את העיר עצמה כדי ללחוץ על ירושלים עוד יותר. אם אתם רוצים, נשלח לכם גם את הקטע. להרחיק, אוקיי. עוד? חנניה כהן גדול. עוד? מי שרוצה את השם המלא, קוראים לו חנניה בן נדווי. זה היה השם שלו, דרך אגב, התיאור בגמרא לא מי יודע מה עליו, אומרים שהוא היה מתפנק בסוף סעודה, אותו כהן גדול, עם ארבע סעים של גוזלות. זאת אומרת, הוא היה, אחרי שגמר את הארוחה, עוד הוא ירד על ארבע סעים של פרגיות, כדי לסגור את הארוחה עד הסוף. כן, זה היה הכינוח, זה היה הכינוח של הכהן הגדול. זה היה, אז מי שרוצה להיכנס לדמותו של חנניה כהן גדול, וה... לא יודע. התאווה שלו, לא יודע, אז אפשר ללכת לגמרא. מה זה? כמה זמן הוא? לא, דווקא היה נחשב כהן טוב. בסך הכל היה נחשב כהן טוב, חנניה כהן גדול. בסדר, אבל כל אחד יש לו את השריטות שלו, אז זה כנראה הייתה השריטה שלו. הוא מבית שני? כן, אני מדבר על בית שני עכשיו. אני עברתי, אמרתי, בית ראשון הייתה קבורה, וגם בימי בית שני הייתה קבורה, ודיברתי על טיטוס שהקיף בימי בית שני, והתיאור אומר, עבר, שהמצור של טיטוס עובר להיות ליד קבר חנניה כהן גדול, שהיה כהן בימי בית שני. אני ממשיך הלאה מבחינת הזמן, ואנחנו מגיעים להיסטוריון ערבי בשם מוג'יר עדין. ושוב שלחתי לכם את הקטע הזה של הציטוט של ההיסטוריון הזה בין המאה ה-15. אורי טל נמצא פה דרך אגב, הוא אחד מהעמיתים לטיולים. מי? אורי טל. אז קודם כל תודה לאורי טל, ששמע שאני מדבר עליו בתור, שאל כמה שאלות וגם שלח לי את התרגום של ההיסטוריון בין המאה ה-15 מוג'יר עדין, שמתאר מה קורה פה. וואו, אני לא יודע איפה מוג'יר עדין נראה. עכשיו ככה מתאר מוג'יר עדין. לצידה של הבקעה מצד צפון יש כפר שנודע בשם דיר אבו תור. הוא כפר קטן ובו מנזר שבנו הביזנטים, שנודע בעבר בשם מנזר מרקוס, ולאחר מכן נודע בשם דיר אבו תור על שם איש הדת אחמד שהיה צדיק ונודע בשם אבי אל תור.
אל-מלק אל-עזיז אבו אל-פתח עותמן, בנו של אל-מלק צלח א-דין, קבע את המנזר כהקדש לטובתו, לטובת אבו טור, ולטובת צאצאיו בשנת 594 לספירה של ההיג'רה, זאת אומרת 1198 לספירתנו. סוף הצלבנים. סוף, כן, תחילת, כן, ממש סוף הצלבנים, תחילת, כאשר מת איש הדת אחמד אבו טור, נקבר בו וקברו מפורסם ועולים אליו לרגל ומבקשים אצלו ברכה. יש לו צאצאים מפורסמים שחלקם מתגורר בכפר הנזכר, הקרוב לשער העיר, הידוע כיום כשער חברון, באב אל חליל. אחמד אבן ג'מאל, אל-קודסי, הירושלמי, אל-קודסי זה הירושלמי, והידוע כאבו טור, היה מעובדי האל הצדיקים. סיבת כינויו אבו טור הייתה כניסתו לירושלים במהלך הכיבוש של סלאח א-דין, כשהוא רוכב על גבי שור, לכן קראו לו אבו טור, אבי השור, כי הוא רכב על גבי שור. הוא נלחם מעליו נגד הפולשים, נגד הצלבנים, ונקרא בשם זה על שום כך שהוא רכב על שברים ולא על סוסים. אל מלק אל עזיז אבו אל פתח עותמן, אבן מלק סלאח א-דין יוסף אבן איוב, העניק לו את הכפר אשר בקרבת באב אל חליל, אחד משערי העיר ירושלים. אל מלק אל עזיז קבע את הכפר כהקדש, כ-25 וכו', וכאשר מת נקבר בכפר הנזכר. קברו נמצא בכפר הזה, והוא גלוי לעין ועולים ללב הרגל. יש לו צאצאים הגרים שם, ומסופר עליו שגר במנזר הנזכר. וכאשר ביקש אותו אבו טור לקנות דברי מאכל, היה כותב על פיסת נייר את מה שרוצה, ותולה אותה על צוואר השור שלו. ושולח אותו, שולח את השור. היה השור מגיע לירושלים עד אשר בא אל חנות של אדם שהיה אמון על צרכיו של הנכבד וניצב אצלו. היה אותו אדם, אותו מוכר, לוקח את הפתקה וקורא בה, ואז לוקח את כל אשר, למה זה עין טוב, את כל אשר היה רשום בה, הוא מעמיס על גבי השור, והיה השור חוזר אל מקומו של הנכבד. זהו אחד מן הניסים שעשה אותו נכבד. מסורת החיים מספרת כי לרגלי הקבר שלו זורם נחל אשר מימם מקורה ברקיע, ומי שמבקר בקברו יזכה לחסדים רבים. אז הנה אנחנו יודעים את הסיפור, למה קוראים למקום אבו טור, קיבל איזה קרקע מסלאח א-דין או ממשפחת סלאח א-דין בגלל גבורתו במלחמה נגד הצלבנים, וקראו לו אבו טור כי הוא רכב על שור. אז הנה האזכור הראשון של אבו טור. אני קופץ למאה ה-19. בספרות נוסעים במאה ה-19 כל האזור הזה מוגדר כאזור שומם לגמרי. אין כאן שום דבר, חוץ משרידים של מנזר וקבר של שייח. אין כאן שום התיישבות, כנראה שצאצאיו, כנראה שצאצאיו של אבו טור עזבו כבר והמקום ננטש. באמצע המאה ה-19 כבר, באמצע המאה ה-19 מתחילים לטרוע מטעים פה, והמהפכה הגדולה קורית בשנות ה-80 של המאה ה-19. אז מתחילה יציאה אינטנסיבית מחוץ לחומות, שתבינו. משכנות שאננים זה השכונה הראשונה מחוץ לחומות, יוזמה יהודית, אבל חוץ ממנה יצאו עוד הרבה מחוץ לחומות, והיציאה הערבית הייתה פה בשנות ה-80. עכשיו, בתור חוקר, מאוד מעניין אותי לדעת את ההתפתחות. אז איך אני יודע מתי התחילה ההתיישבות? אז קודם כל ספרות הנושאים, דבר שני עיתונים, ודבר שלישי מפות. אז מי שמסתכל בוואטסאפ עכשיו, שלחתי את המפה של קונרצ'יק, מי שאין לו את המפה של קונרצ'יק, אז יש לי כאן כמה צילומים, יש כאן 30, לא לכולם, אפשר קונרצ'יק. תעבירו לעמית, מגיע לו לפני כולם, מה שנקרא. אני כבר חילקתי, אני... אז תנסו להיות... מי שלא רוצה את המפתח. תנסו לשבת ביחד כמה אנשים. תודה רבה. תן לי רק שם. מי שאין לו, שיפתח את הוואטסאפ, המפה הזאת נמצאת גם בוואטסאפ, שלחתי אותה היום ואתמול. נדבר על זה אחר כך. נצל את האתנחתא, תור זה פר. אוקיי, לא שור. זה חליל, לא חליל. לא חטא, אלא חטא. תודה, אני צריך לשפר את הערבית שלי באמת. טוב, גם. טוב, מפה של קונרצ'יק מ-1894, המפה, הבן אדם המפורסם קונרצ'יק, שגם היה קשור למאה שערים. והוא סרטט מפה יחסית די מדויקת, אבל שאפשר ללמוד עליה לא מעט. צילמתי אותה בגדול. קודם כל, אפשר טיפה לפתוח? שגם אנשים אחרים יוכלו לראות. המפה היא בגרמנית. צר לי שאני משפר את הגרמנית שלכם, לא כולכם יודעים. אתם מחזיקים את המפה ככה, ואכן הצפון לשם, אז זה מאוד נוח לנו.
מצד שמאל של המפה אפשר לראות את פסי הרכבת, את תחנת הרכבת שכבר נבנתה שנתיים לפני כן, וכתוב בנהוף. מה זה בנהוף? בנהוף. תחנת הרכבת, אכן תחנת הרכבת. מעל תחנת הרכבת בחלק השמאלי של המפה אפשר כבר לראות את מונטיפיורי קולוני או משהו כזה, המשכנות שעננים, את השכונה הראשונה מחוץ לחומות שנבנתה 30 שנה לפני כן, ואפילו יש את ההתחלה של ימין משה שם לדעתי. עכשיו, גיא בן הינום נמצא פה, הר ציון, אתם רואים כבר את התחלת ההתיישבות על הר ציון שנמצא מולנו, ומעבר לזה ההתיישבות הצפופה למעלה, בצפון המפה, זה כמובן העיר העתיקה, ואפשר לראות את החומות. עכשיו, אני מחפש את אבו תור ב-1894, ואני מגלה שיש כבר התיישבות. כתוב שם... דר אבו תור. דר אבו תור, ו... איפה זה במטרה במותן? כאן. כתוב שם... שומעים אותי? אוקיי. כתוב שם דר אבו תור, 777, זה לא היין, זה לא הוויסקי, זה הגובה. קוניאק, סליחה, וכתוב ברד דס, מי יודע גרמנית פה? ברד דס. נו ברד, תמשיכי. דס בוסן? רטס. מה זה אומר? הר הבוסן. לא. הר העצה הרעה. ולמה קראו לאבו תור הר העצה הרעה? נדבר על זה בהמשך, אבל אפשר למטה לראות ג'אבל אבו תור בסוגריים. כפר היצרה, אז קוראים לזה. נדבר על זה, למה קוראים לזה את הר היצרה? הרכבת נמצאת פה. זה הקו השחור, זה מסילת הברזל, וכתוב בנהוף. בנהוף זה תחנת הרכבת. ואפשר לראות בשחור את מסילת הברזל, וההתיישבות על ההר היא אבו תור, ויש שם בערך 10 בניינים. הבניינים שמעניינים אותי, זה קודם כל רואים שיש כאן התיישבות כבר על ההר, תחילת ההתיישבות המוסלמית על ההר, אבל אפשר לראות בצד מזרח של ההר, בצד ימין של ההר, שני בתים מאורחים שכתוב עליהם 17. כתוב עליהם 17. יפה. במקרא המפה כתוב במפה של קונר צ'יק 17 בית יוסף. זאת אומרת, ב-1894 כבר הייתה את השכונה היהודית בית יוסף, ועליה נדבר בהמשך. אנחנו התחלנו ללכת לתוך השכונה. יש לי המון מה להספיק. יש לי המון מה להספיק, בואו. בית יוסף שמענו פעם. תגיד לי, מה, הר היצרה כאן זה היה בלג במילה? נדבר על זה אחר כך, בסדר? כן או לא? הר היצרה ברמת העיקרון זה בג'אבל מוקבר בארמון הנציב, אבל הם חושבים ש... שומעים אותי בסדר? כן, כן. וגם מבינים או שאני מדבר מהר מדי? אתה מדבר בסדר גמור. אוקיי. נכון, כי יש לי... אתם לא יודעים כמה אני צריך עוד להספיק. ימינה, ואז שמאלה. שפה של קונר צ'יק, האם הבית הזה היה קיים ב-1994? הבית הזה... אז תקחו בבקשה את המפה של קונר צ'יק, וקצת לעיין במפה, לראות האם... יש לך פה משהו. אוקיי, עוד רגע, גם אני אמצא את המפה הזאת. אתם תעיינו בינתיים? אוקיי, אז כמובן שתשימו לב, רחוב אין רוגל, ויש פה... וכן הפנייה... זאת אומרת שזה... לעבור לדעתי, רוצה... כן, בדיוק, צריך להחזיק את זה ככה. לא, אבל לא. צריך להחזיק את זה ככה, ואנחנו עלים על הכביש הזה. חזקת את זה, זה לא נכון. כבר לא במקום שלאדם הוא, התקופה הזמנית, כי נסתכל גם על האדריכל, גם עוזר לנו. אז תשימו לב,
אז קודם כל על הסמל של השר שיש פה, שזה אומר שזה בית מוסלמי, אבל כל הסגנון של החלונות המודגשים האלו, שכל חלון יש מין היקף לבן, וגם בצדדים יש מין ריצ'ראץ' כזה, תשימו לב, יש ריצ'ראץ' בכל הפינות של הבית, זה סגנון של התקופה העות'מאנית. עכשיו אני לא, הדברים האלו הם לא ודאים, כמובן מישהו יכול לעשות בית גם במאה ה-21 בסגנון, אבל זה מין עדות נוספת על זה שהבית הזה הוא מהמאה ה-19. עכשיו, הסגנון הזה של סוף המאה ה-19, הריצ'ראץ' והחלונות המודגשים זה דווקא ערבים. תשימו לב, צילמתי לכם בית, מאזור השוק, מול השוק, ליד השעון, השעון נמצא פה, וכאן זה ממש היציאה של השוק המקורה, פשוט תרימו את הראש, יש בדיוק אותו סגנון, הריצ'ראץ' הזה בשני הצדדים של הבית והחלונות המודגשים, ואכן, גם הבית הזה, גם הבית הזה שנבנה מול שוק מחנה יהודה, הוא בית יהודי נבנה בשנות השמונה של המאה ה-19. אז הנה, לבית הזה שהוא מאה ה-19. עכשיו, אני מנסה לבוא סיור ממש בסדר כרונולוגי, התחלתי גיא בן הינום כגבול, עברתי לבית שני, חנניה כהן גדול, דיברתי על המאה ה-15, עברתי למאה ה-19, אנחנו נמצאים פה. זה פחות או יותר המתווה, אני מתקדם, אין מה לקפוץ ולהגיד לי, לא סיפרנו על איך כבשו את ירושלים, על העיר המחולקת ואיך כבשו אותה ב-67. זאת אומרת, יש לי איזשהו סדר שאני רוצה לבנות שאני אגיע ל-67, אין מה לי לקפוץ לפני כן. אבל פה ושם יהיו לי חריגות, והחריגה הבאה זה כמובן הבית של פרופסור אלי שווייץ, שגם אותו שלחתי, הסיפור שלו, ואנחנו ממשיכים ונספר קצת על הפרופסור ועל סבינה אשתו. על הרוקח לא סיפרת. על הרוקח. כן, זה גם נכון. אתה לא תגמור לך את זה. זוכה פרס ישראל למחשבת ישראל, ואשתו סבינה גרים פה. ולפני שאני אספר את הסיפור שלהם, אני עדיין רוצה להתמקד במאה ה-19. במאה ה-19, אמרתי לכם, התחילה התיישבות ערבית על הר אבו תור, ובמקביל לה גם התיישבות יהודית בבית יוסף. מי היו הערבים שגרו באבו תור? אתם יכולים לראות שהם אנשים מאוד מאוד עמידים. באמת, האליטה הירושלמית הייתה גרה פה, בנו פה טירות לתפארת, וכל אחד יש לה גם חצר מאוד מאוד מפוארת, והבית הזה... רחוב ישי 11, זה הבית של המשפחה הערבית דג'אני. עכשיו, משפחת דג'אני זה משפחה... מחזיקה את קבר דוד. בדיוק. אז משפחת דג'אני זה זאת שמחזיקה את קבר דוד, לכן גם מכונה הדאודים, כי הם מתחילת התקופה העות'מאנית הם אחראים על קבר דוד, ומשפחת דג'אני גם היא בנתה את ביתה ברחוב ישי 11. עכשיו, אני לא יודע אם זה הבית הזה או הבית של אלי שווייץ, כי שניהם 11, אבל זה מה שמופיע במקורות, שמשפחת דג'אני גרה במקום הזה. עכשיו אני קופץ קדימה. מן הסתם היו שני אחים. יכול להיות ששניהם, שכל המתחם הזה קשור לדג'אני. אמרת שהיה מחולק לחלק ערבי וחלק יהודי, והיה שכונה מאורנת? לא, החלק הזה במאה ה-19, אני כרגע, לא, אני רואה כבר התחיל הבלגן. אני כרגע ממוקד במאה ה-19. במאה ה-19 כל האזור הזה הוא בתים ערביים של ערבים מיליונרים. שכונת בית יוסף שמצוינת במפה היא במורדות המזרחיים, והם שני בתים מאורחים ששם גרו היהודים. יש ממש חלוקה במאה ה-19, ערבים פה עשירים, ושם במורדות יהודים, וכרגע אני ממוקד במאה ה-19. וזה היה במאה ה-19, אחר כך, כמו שאמרתי, במהלך ימי המנדט גם בית יוסף עצמה ננטשה, אחר כך בשנות ה-50, סליחה, במהלך מלחמת העצמאות נכבש החלק המערבי שאנחנו כרגע נמצאים בו, וככה נוצר מצב שהחלק המערבי הוא יהודי, ישראלי, והחלק הרחוק מאיתנו, המזרחי, הוא ערבי. וככה בשנות ה-50 יש כאן המון בתים יפהפיים, רק נטושים. אף אחד לא רוצה לגור פה בשכונה החצויה. וככה מספרת סבינה שווייד. בשנת 1952 השתחררתי משירותי הצבאי בנחל. ובאתי לגור בירושלים. כעבור כשנה ניסיתי לאלי שווייד, וכזוג צעיר קבענו את ביתנו באבו תור ברחוב ישי 11, מקום מגורנו עד היום. אבו תור הייתה באותם הזמנים שכונת ספר. הגבול עבר לכל אורכו של רחוב עשהאל. בקצה רחוב הגיחון, עובד ואין רוגל. במקומות האלו היו פרוסות עמדות של צהל ומולן עמדות של הלגיון הירדני. מדי פעם היו מתפתחות תקריות ירי בין חיילי שתי המדינות. הבית שאנו גרים בו שימש כעמדה צבאית בזמן מלחמת העצמאות.
הוא היה מוזנח וקירותיו ספוגי תחם. אך התקרות הגבוהות ורצפותיו דמויות השטיח שיוו לו מראה של ארמון. בכל השכונה היו בתים עתיקים יפים וביניהם הסתרעו שטחי בור זרועי פרחים. בשביל זוג צעיר ורומנטי הייתה שכונת אבו תור התגשמות של חלום של זוג צעיר. והיום אנחנו יודעים שהוא גם מקום טוב לזקנים היושבים בתוך עמם. אז אלי שווייד וסבינה ממשיכים לגור פה, ומי שרוצה לראות את כל הסיפור של המשפחה אז שלחתי אותו בקבוצת הוואטסאפ. אנחנו ממשיכים למעלה, שם נספר על שכונת בית יוסף. מפת קונרד שיק שחילקתי לכם, אם הדען האחרונים לא הגיעו. רגע. נושא כלים. זה הבית שדיברת עליו? זה הבית, כן. איפה אנחנו נמצאים עכשיו? עוד רגע, ליד 777, כן. עמית, הגיעו האחרונים? עמית, הגיעו האחרונים? כן. אוקיי. אם תביטו שוב במפת קונרד שיק, תשימו לב שבפסגה של ההר, ליד 777, ליד הגובה, יש שם סימון של שער. מה שאומר שיש כאן מבנה של קדוש מוסלמי, וזה כנראה קברו של אותו אבו תור. עכשיו, השאלה איפה זה הקבר של אבו תור, ומסתבר שהקבר של אותו אבו תור, לפי המסורת, לא בטוח שהכל נכון, יכול להיות שזה מסורות שגויות לגמרי, היה פה, מעבר לגדר הזאת, בחצר משפחה יהודית שקוראים לה היום משפחת הרצברג. אז מי שיש לו קשרים עם משפחת הרצברג, בחצר שלה כנראה עד היום נמצא אותו מבנה של קבר. יש ויכוחים. זיון קבר? כשהם הגיעו כבר היה הכל הרוס וזה, אבל יש ויכוח האם זה הבית עצמו של משפחת הרצברג או איזה מבנה קטן שנמצא בחצר שם. אבל זה פחות או יותר המיקום של אבו תור. עכשיו, אני חזרתי למאה ה-19, אני מנסה ללכת בנתיב של הכרונולוגי. במהלך המאה ה-19, בשנות ה-80, תני לי בבקשה, מופיעה ידיעה בעיתון חבצלת, שאני רוצה לקרוא לכם. הנה עיתון חבצלת, עיתון החבצלת, השנה היא 1887, כ"ג בתמוז תרמ"ז. עניין גדול ונשגב למאוד הוכל לעשות פה במשך השבוע החולף, הראוי להיוודע בקהל רב. האדון פרוטיגר, ראש הבנק אוטומן, נאות לקבל הצעת הגביר המרומם נדיב הלב ועיקר הרוח יוסף נבון, השם ישמירהו וינצרהו, והאדון שלום קנסטרום, לבנות בתים ליהודים על קרקעות מחוץ לעירנו, למוסרם להם תכף אחרי בנייתם, ולתת העוז בידם, לשלם לו מחירם עם נשך קטן. נשך קטן, דהיינו, ריבית נמוכה, במשך שנים רבות. זאת אומרת, אני עושה לכם עסקה מצוינת. אני בונה לכם בית, ריבית נמוכה, תפתחו משכנתה לכמה שנים שאתם רוצים. ותהי פעולת המשתדלים הנזכרים ראשונה להטות ליבו לבנות על הר אבו תור, הקרוב לעירנו, וכף על דרך המובלת לדחם וחברון. 50 בתי מושב, אשר כל אחד מהם יכיל חדר אחד, ובית תבשיל, ובית כיסא, וחלק בבור המים, וחצר, וקרקע של 250 אמות, והכל יחד יינתן לעניים במחיר 5.70 נפוליונים, לשלמם 300 פרנק מעתה, עד סוף שנת תפרעים שמיים ח' ו-1200 פרנק בעשר השנים הבאות. זאת אומרת, הוא נותן כאן איזשהו דיל לבניית בתים. הבתים האלו, הראיתי לכם אותו למפה, זה הבתים המאורחים שנמצאים במורדות המזרחיים. הנה התרשים של בתי בית יוסף. זה יוסף בית של הרכבת? בדיוק. וזה מה שהוא הזכיר שם. זה השלושה אנשים, יוסף נבון, פרוטינגר ושלום קנסטרום, שהם בעצם היוזמים של בנייה יהודית במורדות המזרחים של הר אבו תור. אז הנה הצילום של שכונת בית יוסף, בעצם שני בתים מאורחים, שני בתים מאורחים, שאמורים להכיל 50 דירות. וגם לפה. בשביל עניים עם ריבית קטנה ולמשך שנים רבות. ובהתחלה שאנשים שומעים את זה ממש מתנפלים על המציאה, כי זה באמת מחיר טוב ומשכנתה טובה. דיור למסתכן. נכון. רק עכשיו כדי להבין את הבעייתיות צריך להבין שבמאה ה-19 יש באמת טרנד אדיר לצאת מהחומות ולבנות שכונות.
חלק מהשכונות היו באמצעות פילנטרופים, כמו משה מונטיפיורי שבונה את משכנות שעננים. זאת אומרת, יש פילנטרופ, לקח את הכסף של יהודה טורה, בנה באמצעותו בניין, וככה הרים את זה. אז זה שכונה באמצעות פילנטרופים, זה סוג אחד. סוג אחר זה אגודות, זאת אומרת, התאגדו וכיפונה. אבל סוג שלישי שהוא לא פחות, שהוא קצת פחות ידוע, זה השכונות המסחריות. זה לא אגודה, זה לא פילנטרופ, זה קרישי נדלן. ואשרה ככה. זאת אומרת, זה אנשים שאומרים, רק רגע, בוא נעשה כאן קופה, כולם רוצים לבנות בתים מחוץ לחומות, בוא נבנה בשבילם ונעשה עסק. וגם במאה ה-19 היה אותו סיפור, והשלושה האלו, פרוטיגר, יוסף נבון ושלום קנסטרום, בנו כמה שכונות בירושלים, זה לא היחידה. היה גם באזור מאה שערים שהם בנו, גם באזור מחנה יהודה, זה היה קשור אליהם. זאת אומרת, הם באמת, בוא נעשה כסף. עכשיו, מה הבעיה של שכונה שהיא על ידי נדלניסטים, אין לה אבא ואמא? זאת אומרת, כשיש קשיים, מתחיל להיות הבעיות. ואכן, כבר במהלך הבנייה נוצרו בעיות בבית יוסף, והעיתונות מספרת שיש בעיות עם אספקת המים בירושלים. ויש בעיות עם אספקת מים, אז אנחנו לא צריכים לבנות את הבתים. והעסק מתמהמה ונמרח. והיהודים גם לאט לאט מבינים שזה לא טרס גדול לגור שם במורדות המזרחיים, כשלידך יש המון המון בתים של ערבים. והשכונה הזאת בסופו של דבר לא נבנית כולה, אלא רק חצי. מתוך ה-50 רק 20 ומשהו, וגם ה-20 ומשהו בתים שנבנים, 20 ומשהו דירות שנבנות, לא כולם נקנו על ידי יהודים, רק 15 דירות. ככה שמכל הפרויקט הגדול הזה של בית יוסף, למעשה רק 15 משפחות השתכנו שם. אבל הם המשיכו לגור שם, בסוף המאה ה-19 ותחילת המאה ה-20, וכל המפקדים מציינים 15 משפחות גרים במורדות המזרחים של הר אבותו, ולמרות הבנייה של שכונת אבו תור ערבית פה, הם ממשיכים לגור שם, ואז אנחנו מגיעים למאורעות תרפ"ט. במאורעות תרפ"ט, תוך שבוע נרצחו 130 יהודים. זה די מדהים. 130 יהודים נרצחו פחות או יותר בתוך שבוע בכל הארץ. ואני מדבר על חברון ועל צפת ועל מוצא ועוד הרבה מקומות אחרים. תוך שבוע נרצחו 130 יהודים בהוראת המופתו חאג' אמין אל-חוסייני. מה קורה בשכונת בית יוסף שנמצאת בהר אבו תור במורדות המזרחיים שלה? אז המדהים זה שאף אחד לא נפגע. כי ערביי בית יוסף שמרו על יהודי בית יוסף. ככה הם הגנו עליהם מפני הפורים, ככה שאף אחד לא נפגע במאורעות אלו. זה קרה בכמה וכמה מקומות שהערבים, היה להם קשרים טובים עוד לפני המאורעות, והם הגנו על היהודים, וככה זה קרה בבית יוסף. אבל כשמחפשים עדויות לבית יוסף אחרי שנת 29, אחרי תרפ"ט, פתאום נגמרים העדויות. לא מוצאים שום דבר. מכל העדויות של המפקדים שהיו יהודים בית יוסף, אחרי תרפ"ט לא מוצאים שום דבר, וההנחה המושכלת היא שהיהודים הבינו שאין להם מה לגור. זה שהיה להם נס פעם אחת שהגנו עליהם, זה לא בטוח שיהיה להם נס עוד פעם, והם פשוט לקחו את המטלטלים ועזבו, וככה נוצר מצב שאחרי מאורעות תרפ"ט, כל ההר כולו נהפך להר עם התיישבות ערבית, כולל בית יוסף. זה נכון שפה ושם היו כאן עוד יהודים שגרו פה, אבל לא משהו ממש ממוסד. זה קצת על הקבר ועל בית יוסף, ועוד מילה על הבית שאתם רואים שם. שוב חריגה מהסדר הכרונולוגי, אני כרגע עוזב את המאה ה-19 והמנדט, אני אסתכל על הבית הזה. הבית הזה כתוב עליו בית נחמיה. והוא לזכרו של נחמיה כהן, החייל המאותר ביותר בצהל. ארבעה צלשים ועוד אות המופת. הוא וברקי ביחד, לדעתי, הם השתוו פחות או יותר. והסיפור של נחמיה כהן הוא סיפור מעניין. נחמיה כהן גדל בירושלים, התנדב לסיירת מטכ"ל, ושם עשה כל מיני מבצעים עלומים. באחד המבצעים האלו, הוא היה מפקד המבצע, זה היה במצרים, ומי שהטיס את הכוח של סיירת מטכ"ל היה בן אדם בשם צ'יטה כהן. תשים לב, נחמיה כהן וצ'יטה כהן, שני אחים במבצע סודי יוצאים למצרים. היום אני חושב שזה לא היה עולה על הדעת הדבר הזה, שהטייסים וגם המפקדי מבצע למטה היו שניהם אחים, ושניהם קיבלו את אותו מופת על המבצע הזה. גם צ'יטה כהן הטייס ההליקופטרים, וגם נחמיה כהן המפקד מסיירת קל. בשנות ה-60, בסוף שנות ה-60, לפני מלחמת ששת הימים, נחמיה כהן עוזב את סיירת מטכ"ל ועובר לצנחנים להיות סמך מ"פ. חלק מהתפקוד של אותה פלוגת צנחנים, הם גם תפסו את הקו העירוני, את קו הגבול. אז נחמיה כהן תפס פה את קו הגבול באבו תור. בשנת 67 הוא לחם בעזה ונהרג בעזה, ולזכרו הקימו את הבית הזה שנקרא בית נחמיה. הוא עבר כמה גלגולים, אבל היום הוא מין מבנה עירוני לעידוד שירות משמעותי בצה"ל.
זה משהו של העירייה, יש כאן כל מיני אנשים שעושים כל מיני סדנות לחיילים, מבנה מאוד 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 נחמד. אני נכנס לכמה דקות לחצר הכנסייה להראות לכם את המנזר הביזנטי, שוב זה חריגה מהמבנה, מהסדר הכרונולוגי, אבל כדאי להכיר גם את זה. פה הכנסייה.